שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שבאתם אלינו, זה לא מובן באלה, ותראו מי התקבצו, איזה פאנל יש לנו הערב, אלוקים שישמור, אמן, אמן, תודה, אמן, שכל עם ישראל יהיו ברואים. איתמר פליישמן! טוב, טוב. מה קורה? נחמד. כן? כן. בסדר, ימים, לא היו ימים טובים לישראל כטובה, ויום הכיפורים. גם אתם עם זה? חכה, חכה. שתפו לנו את המוח כבר, אה? אני רבה, אני גרוע, אני לבד כאילו, לא משנה זה, ואני שונא את יום כיפור. אז ביחד זה לא מסתדר לי. יפה. יותם זמרי, בבקשה רבותיי, מה קורה זמרוש? מעולה. כן, יפה, מתאים לך הזקן וכל זה, זה כבר הרבה זמן, אני לא זוכר. לכבוד הפאנל, זה היום גידלתי. כן? הוא לי פאנל רציני, שנראה יותר בוגר. יפה, אוקיי, זה הצד הימני שלנו, הברקודות מימין. וואי, זה ברקודות, וואלינה. שהם לא כדאי להסתבך איתם. יפה. ובצד החרדי, מצד שמאל, נמצאות איתנו בפינת השמאלנית עמוקה, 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 והחרדי ביחד. שני מגזרים על ראש אחד, דינה דיין! הישר ממצפה רמון, מה קורה במצפה? יעלים, שקיעות, אוויר טוב. עולם כמנהגו. אתה לא זוכר? יפה, בסדר גמור, יפה. מלא מטיילים. שלומך? ברוך השם. ונמצא איתנו כאן גם אבי גרינצייג, רבותיי! מה קורה, אבי? האמת לא כל כך טוב. למה? מזה הרבה זמן, ערב בלי שום פיצוץ בשום מדינת ערב. חסר משהו. זה לא היה מצחיק, זה היה עצוב. די, זה חסר. בסדר גמור. אוקיי, טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, אם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. Well, it would seem like it, based on the explosion, I've met with some of our great generals, and they just seemed to feel that it was. This was not a, some kind of a manufacturing explosion type of event. This was a... seems to be, according to them, they would know better than I would, but they seem to think it was a attack. It was a bomb of some kind, yes. טוב, לבנון בלהבות, קטסטרופה, אירוע מטורף, באמת כאילו איזה הירושימה, נגסאקי, היום שאחרי. רבותיי, מי רוצה לדבר איתנו על... על מה? התרשמו, לא יודע, התרשמו, לא יודע במה לא, לפתוח. לא, אם אנחנו מדברים על האירוע בכללי, כן, אירוע עצוב, באמת, אנשים חפים מפשע שמתפוצצים, זה תמיד עצוב, בטח שהתמונות משם קשות, תמונות של ילדים על חלונות יפים, לא קל. אבל זה לא הנושא, ינון יקר שלי, והנושא הוא... אני אגיד לך למה, אני אגיד לך מה, יש לי, אני מכניס אותך לעניין שיקולי עריכה. כן, כן. חילקנו את זה לשניים וזה. חגי, אנחנו מאחדים את כל נושא לבנון עכשיו ביחד. תגיד מה, אני חימאי? אני חימאי, אני אדבר איתך עכשיו על הגורם לפיצוץ, אני לא מבין בזה. בוא נתחיל ככה, האם מדובר בפיצוץ, האם כמו שפייגלין אומר, זה ימים טובים לישראל, האם ישראל ידע בדבר, האם אנחנו, מה, איפה אנחנו? עיריית תל אביב מדליקים את האורות, מחכנים בקלאות, איפה אנחנו? בוא נדבר על עיריית תל אביב. כמו שאמרתי, הנושא האנושי נורא כואב, אני חושב שכולם בפאנל יסכימו פה. אבל הדחף הזה של מחנה מסוים פה, שאני קורא לו מחנה רק תאהבו אותנו, אוקיי? שהאיר את בניין עיריית תל אביב בדגלי... מדינת אויב. דגל לבנון, זה, תשמע, זאת הזיה. זה פשוט מחנה שלא מסוגל לקבל את העובדה שאולי יש מדינות שלא אוהבות, לא אוהבות אותנו. אוקיי? יכול להיות, יכול להיות... ההפרדה הזאת הרי תמיד קיימת. הפלסטינים, לא, זה לא הם, זה חמאס. האיראנים, לא, זה לא הם, זה היתולות. לבנון, לא, זה לא הם, זה חיזבאללה. רק הימין זה כל הימין. רק תאהבו אותנו. ואתה יודע מה, בסוף, לפני שהם יגידו, אני מה זה לא מאמין להם, אוקיי? אני מה זה לא מאמין לרון חולדאי? כי יש את המשפט, מי שמרחם על אכזרים, יתאכזר לרחמנים. רון חולדאי מתאכזר לרחמנים. הנה, תראה, תסתכל, תסתכל על צדל, תסתכל היום ציוץ, אתה ראית את הציוץ של צדל? צדל, דרום תל אביב? תסתכל, כן, לא, הוא לא יראה את האורות של דרום תל אביב. לא, שפי פז לא הוקרנה מעולם. תסתכל, סליחה שאני מתרגש מהמחווה, כאשר ביקשנו להדליק את בניין העירייה לזכר 650 חללי צדל, והוקרה למשפחות צדל הנמצאות בארץ, העירייה סרבה. איזה בושה, בושה רון חולדאי, בושה. אני לא הולכת להגן על האשכנזי הזה, סליחה, אשכנזים יקרים, כאילו, זה לא יקרה, הבן אדם אחד הראשי ערים שהכי מקטב, זאת אומרת, בן אדם שהתאמר באנשי דרום תל אביב, שדאג לפנות באכזריות רבה, לא הולכת להגן עליו. יחד עם זאת, כולה הדליק את המנורות, אוקיי? לפנות תושבים, לא תעשו את האנשים. מה זה כולה? אז למה צדל לו, אם זה כולה? קודם כל, אני אומרת לא מגנה עליו, אני רק אומרת שהדבר... זה לא כותרות בעולם, ינון. תקשיב רגע, הדבר הזה, כאילו, אתם קצת צבועים פה, בהיבט הזה, שכמה שעות לפני כן ראש הממשלה מציע לשלוח לשם סיוע הומניטרי. גם בדיחה. נכון, אז כאילו, יש פה כאילו איזה מין, אתה אומר, מחפשים, אז גם ראש הממשלה בתוך החגיגה הזאת.
כולם בתוך החגיגה הזאת. אני פרסמתי אתמול איזשהו סקר טוויטר, של כשישראל ממהרת להכחיש אירוע, כן, מה אתם ממהרים להגיד ספונטנית? כל הכבוד לצהל או זה לא אנחנו, כן? ובערך 70 ומשהו אחוז בחרו את האופציה הראשונה. אצל ינון פחות עובד הסקרים האלה. יש איזו תחושה... שמאלנים יושבים לו חזק על הטוויטר, מה אתה חושב? יש איזו תחושה... זה עובר בקבוצות. יש איזו תחושה שכל פעם שישראל רצה להכחיש משהו, יש לה יד ורגל. עכשיו, לא יודע אם אנחנו אשמים, לא מעורבים, כן לוקחים אחריות, לא לוקחים. אם באמת, לפי הפיצוץ, זה לא היה זיקוקים, ולא היה איזה חומרי נפץ לפורים, בסדר? זה היה באמת משהו דרמטי יותר כנראה, וטוב שזה קרה. תשמע, תראה. אוקיי, כולנו עצובים, מתו ילדים. בוכים, ממש בוכים כאלה. דבר מובן מאליו. עצוב. אני כאילו, מה מגיל אותי? א', שזה, אולי אני ציניקן, אבל אולי, זה כאילו... אולי. התחרות הזאת מראה מראה שעל הקיר, מי הכי יפה בעיר, מי היונה הכי צחורת כנף, שיודעת להזדהות עם אחרים. עזוב את זה שבערך קילומטר, 100 קילומטר בקו אווירי משם, נטבחים ילדים על ידי משטר אסד כל היום. עזוב את זה שאיימן עודה תומך בנסראללה, שהוא אחראי למצב של לבנון, ואנשים האלה רוצים לשבת איתו בממשלה. עזוב שיש שם איזה 150 אלף טילים בתוך הבתים. 100 שמכוונים עלינו, ואתה יודע, יכול להיות שגם בנמל הזה היו מוכסנים כל מיני דברים. עזוב את זה שאותו מחנה שמקדש את הפלסטינים, שיבדוק מה היחס לפלסטינים בלבנון, ואיך פלסטינים בלבנון, פלסטינים, דרוזים, נוצרים, כל מי שהוא לא שי. אבל אני אגיד לך משהו שקצת, הוא לא מטריד אותי, הוא כבר ברמת הקומית מבחינתי. החבר'ה האלה מתל אביב, הם באמת בטוחים שהם מדינה. הם סגורים, יש להם מדיניות חוץ. של אלדד היום, כן. לקבל בשמחה כל אחד, לקבל. ועדת הקבלה של אלדד ינין בגלומניה. אני שואל אותו אם לגור בגלומניה. הניתוק, ההתנסות, הפטרונות. אני רק רוצה להזכיר שהאחרון שהיה במקום הזה וקראו לו אסף פרל, שכל הקמפיין שלו היה כזה, אנחנו נראה לכולם. יום אחרי זה נכנס עם הליכוד לממשלה, ואחרי זה התראיין ואמר כל הדברים שאמרתי עם קשקוש. רק צאו מהסרט, תחררו. לא, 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 שנייה, לפני זה, אני רוצה... לא אסף זמיר, הוא צדק, אסף הראל. אני רוצה להראות בבקשה את הדברים מצד שני של פייגלין. בסדר? שהתראיין היום ודיבר היום. אפשר לראות את פייגלין, משה? למה? כן? אני ועוד איך הומני. יותר מכל חנפן פה בתוך עיריית תל אביב, הרבה יותר הומני. רק אני יודע את ההומניזם שלי לנתב אל אזורי השפיות. כי כשאתה במלחמה, אתה מרחם על ילדיך ולא על ילדי האויב. מה לעשות? מה לעשות? המאבק שלנו הוא לא מאבק פרטי. באופן פרטי, כואב לי על כל בן אדם ובוודאי על כל אזרח וילד. אבל יש כאן מלחמה לאומית, ובמובן הלאומית הם חפצים להשמיד אותנו. אוקיי. הוא אמר היום בפייסבוק שלא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב ביום הכיפורים. בהקשר הזה, זה כאילו שלב לפני חלוקת הבקלאות. אוקיי. הוא צודק. עם כל האהבה לאיזה רון חולדאי, מה זה... אני התלבטתי, הוא שם שם את הדגל על עיריית תל אביב, הוא סימן מטרה לטילים של חיזבאללה. אוקיי, שישים שם כוונת. לא, יש פה עניין. אתה גם תחת היום. שנייה, אני אגיד לך מה. אם באמת מדובר בטילים של חיזבאללה, ברוך השם, שיתפוצצו ושילכו, יעובדו, כל הרשעים האלה, אמן ואמן, כן יהי רצון. צד שני, אתה יודע, יש בלבנון גם נוצרים, יש אנשים שלא שונאים, לא, הם היו... נראו שם הרבה ילדים, איתנו פעולה. קודם כל, זה מכה מורלית בשביל חיזבאללה והסביבה שלו, זה דבר ראשון. ודבר שני, כל הדבר הזה, אני לא מקבל את ההפרדות האלה בין התושבים לזה, כמו שעושים לנו בחמאס, תושבי עזה סובלים, אין דבר כזה. אזרחים הם חלק מהסיפור. הם תורמים לארגון, הם מתנדבים לארגון, הם מחפים עליו, הם מסייעים שלו. אין דבר כזה בשום מקום, ארגון טרור ששורד בלי סביבה אזרחית. כמו שמדינת ישראל בשקט בלילה יכולה לקבל פצועים בגבול, אוקיי? ולטפל בהם, אבל היא לא צריכה לרוץ ולהצעיר עכשיו, אנחנו ניתן סיוע. אותו דבר פייגלין, אני חושב, ואני אומר לך, כבן אדם כזה. הוא יכל גם לכתוב את זה אחרת, יכל לכתוב, אם זה טילים, הוא לא צריך להתבטא לו היום עם טובים לישראל, אבל כן לברך על הפעולה, למשל. בן אדם, זה כאילו לא... זה גם לא יהודי לדבר ככה, כאילו, בחיית... למה? כן יעובדו איבך ישראל, מה קרה? ינון, זה אזרחי, אני לא יודעת מה היה שם, על פעם זה איזה פיצוץ או תאונה. בחיית הבור, לא, אני אומר במידה שזה סיפור. אני לא יודעת. במידה הסיפור משתנה. אבל פלשון מחייך. שמע, תראה. תמיד הוא מחייך. חתול ג'סר, פייגלין עובר עכשיו תהליך שאנחנו רואים שעוברת אותו בצורה מואצת מאוד, גם זהבה גלאון. שהיו עליה הרבה מצלמות תקופה ממושכת, ועכשיו היא בבית משועממת, וכדי שמישהו יראיין אותה בתקשורת, היא חייבת להגיד איזה משהו פרובוקטיבי ומאוד מאוד מטופש. אבל הנה רמז בלי קשר לשום דבר. כל מקום שבו ייכנס אסלאם קיצוני, יהיה אומלל, מדוכא, מלא דם, מלא עוני, וזה יקרה
אם אנחנו נצא ממקום שקוראים ליהודה ושומרון, בדיוק ככה זה. חייב להגיד עוד משהו. כל ההפרדה הזאת שעושים בין אזרחים לארגוני טרור, הרי בזה בדיוק משתמשים ארגוני טרור. הרי תשים את צה"ל מול חיזבאללה או מול חמאס בנפרד בסביבה ניטרלית, זה נגמר בחמש דקות. הרי כל ההפרדה הזאת, כל הכוח של חמאס נובע מזה שהוא שם את כל המקומות שלו באזורים אזרחיים, וגם חיזבאללה. לכן ההפרדה הזאת היא מסוכנת מאוד באופן כללי. לא, אבל בלבנון יש אוכלוסייה שהיא, אתה יודע, שהיא קורבן, לא, שהיא קורבן. הנוצרים בלבנון, מדינה ש... הם היו, הם היו בבירות כמעט ולא. פעם הנוצרים היו הרוב, אבל איפה שנכנסו כל השיעים והאסלאם הקיצוניים, הם ברחו לאירופה. בירות שייכת לחיזבאללה כמעט. טוב, לסיום הסאגה והאירוע, בואו נהנה מציאות של חברת הכנסת לשעבר סתיו שפיר. הדיון על הדלקת אורות בעיריית תל אביב, כן, לא, פטריוטי, בוגדני, הוא בעיקר שולי. השיח שצריך להתקיים כאן הוא למה כל כך נראים היחסים שלנו עם לבנון ב-2020. במקום שניסע, ב-2020, במקום שניסע ברכבת לביירות ונקיים עם הקשרי שכנות בריאים, הממשלה שלנו פספסה כל הזדמנות להתחבר ללבנונים ולהרחיקה מחיזבאללה. מנהיגות תפלה. אין יותר גזענות של ציפיות נמוכות מהדברים שאנשים האלה אומרים. כאילו כל האסלאם וכל התנועות ונוצרים ושיעים וסונים בסוף. כל ההתנהלות שלהם כפופה לאיך ישראל תקרב או תרחק. תדליק את האורות או לא. זה פשוט, תקשיב, כפיים, סתיו. ההידרדרות של השמאל הישראלי. וגולדה מאיר ושולמית אלוני לסתיו שפיר, זה אחד הדברים העצובים ביותר בתולדות הפוליטיקה בישראל. אבל רגע, בעלי בדיוק מסמס לי להגיד לכם, בנפול אויבך אל תשמח. אנחנו לא שמחים. אז יש פה איזה כאילו, בתוך שצופה מבחוץ, הנה, עכשיו... למה? בעבוד רשעים רינה. יש גם פסוק בדיוק, יש גם פסוק כפור. בסדר, אבל... הגמרא אומרת שזה מדובר על יהודי, שחוף אני מכל הדוסים פה מצטט פסוקים. אתה מצטט דינה, וטוב שאין בקלאו. אני רק אזכיר לכולנו שאם חלילה היה קורה אסון כזה בישראל, בחיפה או בתל אביב... מה זה אומר? נסרה לעניין באסון כזה בישראל. מה היה קורה בביירות? בקלאו או בחיפה? מה זה עוד שאלה? רגע, אם מתקן גרעין בטהרן מתפוצץ, וחצי טהרן הולכת, אוקיי? האם מדינת ישראל צריכה להציע סיוע? האם היא צריכה להדליק את האורות של איראן? שאלה, לא? שאלה. אבל כרגע... זה לא אותו דבר, עוד פעם. אוקיי, זה לא אותו דבר, בסדר. טוב, היה נאום של המלך נתניהו היום בכנסת, ואנה, היו כל מיני דברים, יש קורונה ובן צעק. חברים, תישארו איתנו, להתראות. לאן אתה הולך? אוקיי, חברים, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, ואנחנו עכשיו עוברים למה שהיה היום בכנסת, בבקשה. מעולם לא קיבלו רבים כל כך סיקור, מעטים כל כך סיקור רחב כל כך. ועל איזה דברים איומים, איזה דברים איומים שאותם הם מסתירים, הדברים האלה הם המיצגים המיניים. איפה כל ארגוני אנשים? איפה זכויות האדם, אבירי ההוגנות? אני מנסה לדמיין מה היה קורה, אם היו אומרים את זה על אחת מבנות הזוג של מנהיגי השמאל, או האנשים שהדמויות שהשמאל מעריך ומעריץ. הרי הייתה כמה שעגה של מחאות. האמת שהוא נגע לליבי בסין כזה, הדברים ראש הממשלה. הוא נגע לליבי הדבר הזה. בסוף מדובר באשתו, והשמאל הצבוע הזה, שלא מגנה את הדבר, הדבר התואבה הזה. לא יודעת למה אתה אומר את זה. למה? כי חוץ מאריאנה מלמד, לא אני נכון, לא שמעתי לא אף כינוי של הדבר המון הזה. המון ארגוני נשים. ואת רוצה לשמוע מה? המון ארגוני נשים. בוא אני אתן לך, כולן עכשיו מצייצות את זה. אחרי כמה? א', לעקוב אחרי ארגוני הנשים ולראות שכולן כתבו שלאף אישה לא מגיע לספוג אלימות מינית. מתי כתבו את זה? מתי כתבו את זה? הנה, אני אשאל אותם. בוא נראה מה הם יגידו. את יודעת מה? טוב מאוחר מלעולם לא. בסדר. אוקיי, את רוצה שאני אקריא לך מה זה אבא גלון צייצה היום? מה? תקשיבי. בוא נשמע. מיליון מובטלים, אתמול משבר שיא המתים ביום מקורונה, ראש הממשלה עומד לדין על שוחד. תקשיבי. ומה שמפריע לחברת הקבינט מירי רגב זה בלון שמעליב את ביבי. תעשו עם זה מה שאתם רוצים. בלון שמעליב את ביבי. זאת פמיניסטית. זאת פמיניסטית. כמה גועל נפש. כל האג'נדה של כל החיים שלה, כל לכאורה מפעל חייה מזויף, רואים כמה הוא מזויף כשהיא מצייצת כזה דבר. גועל נפש. יושבים עכשיו מיליוני צופים, ואתה יודע מה הבעיה?
שהם לא יודעים על איזה בלון אתה מדבר. למה הם לא יודעים על איזה בלון אתה מדבר? כי בסוף בנימין נתניהו מדבר על הסיקור הענק של המחאה הזאת, אבל כדי להגיע לתמונה של הבלון הזה, אתה צריך ללכת בטוויטר לאיזה באזנט. אף אחד לא מכיר את זה. אף אחד לא מכיר את זה, זה בסוף הסיפור. אף אחד לא מכיר. הסיפור הוא שבנימין נתניהו מדבר על תמונה, ואפשר להגיד את זה, בלון של איבר מין ענק, אוקיי? עם כתובת בואי שרה להולכים, ולאף אחד לא ראה אותו, לא חדשות. אפשר להגיד משהו רגע, אני חייבת להגיד משהו, ינון. אני רוצה להגיד לכם, הסיטואציה היא סיטואציה הזויה מכל הצדדים. כמו שיש את הצביעות של השמאל, ואתה מקריא את זהבה גלאון, יש גם את הצביעות של הימין. איפה? יש. אני רואה את יאיר נתניהו מככב בטוויטר. לפעמים, אתה יודע, בציוצים שלא נעים לציבור. הוא מגיע למהדורה תוך רגע. אתה צודק שהוא מגיע למהדורה תוך רגע, וגם אתם יחד איתו. נכון. וביחד... והרבה אנשים אומרים לו שזה לא בסדר. ואני אומרת לו שזה לא בסדר. אבל זה לא מגיע לרמות של ברק כהן. זה לא מגיע לרמות של סדי בן שטרית. כל מיני דברים הזויים שקורים. הסבעה פה לא מגיע. מה זה? מתגונן. אתה עושה לזה עכשיו את ה... וגם מסתכל מהעיניים שלך. כן, זה זה, זה השוויון הזה. כל הצדדים פה חוטאים. זה נורא מצחיק. לא, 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 מי יותר גרוע? לא, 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 הוא לא, הוא מותקף כבר מלידתו, מהיום שהילד הזה היה בהריסה, נכנסים לו בזה. מה שאומרים לו בהפגנות זה כלום לעומת מה שהוא אומר להם. אז הוא מעיז טיפה להחזיר לזאת שקיללה אותו שם, כשהמיקרופון נכנסה של מיקרופון סגור, אז עושים ממנו כבר בלגן. יאיר נתניהו יתמודד בפריימריז הקרובים בליכוד, ויהיה חבר כנסת. שיתמודד, שיתמודד לדבר. הפעם הבאה, בכנסת הבאה, יאיר נתניהו לדבר. למה אתה צוחק? תודה רבה, פרייש. תראה, דבר ראשון אני אגיד על שר נתניהו, אני חושב שזה הדבר שהכי אמרתי באולפן הזה אי פעם. כן, אנחנו עוד 15 שנה נתעורר, כולנו. כן, אולי חוץ ממני, כי אני... כי אתה כבר יודע את זה. אני, כן. ואנחנו לא נאמין, לא נאמין, מה נתנו לעשות לאישה הזאת. ואני אלך לחומרה, יש את הטענות, ואני לא יודע, אני לא מכיר את שרה נתניהו. ואנחנו ראיתי טענות גם של ברק כהן, עם השיר המזעזע שהוא כתב עליה, שיש לה בעיות נפשיות כאלה ואחרות, אין לי מושג, אני לא יודע. אם באמת הדבר הזה קיים, איך אתה מעז, יא חוצפן? בן אדם, היית בא לילד חולה סוכרת, כותב עליו שיר? היית בא למישהו חולה סרטן, צוחק על הכימו שלו, היית עושה את הדברים האלה, איך אנחנו בכלל מסוגלים לעמוד מנגד, דווקא בגלל זה. אני תמיד בצד של שרה נתניהו. לא מעניין אותי מה היא עושה, לא מעניין אותי על מי צועקת, לא מעניין אותי כמה שמפניה היא שותה, תמיד אני בצד של האישה הזאת, שמעולם, מעולם בתולדות המדינה, לא נרצחה אישה בכזה כיף, ואני אתן לך את הדוגמה הכי טובה. אישה פרטית. גם האולפן הזה, כן? רק כדי שנבין את ההבדל, לדינה שאומרת שיש סימטריה. שהראל סגל אמר איזה בדיחה, לא משהו על סתיו שפיר, בדיחה שלא אומרים אותה בשידור, אוקיי? לא, הוא גם התנצל. כותרות על הטרדה מינית. ומה קרה, ועושים, והאישה הזאת, באמת, אני אומר לך, הדבר הזה... מסכימה איתך. הדבר הזה, את לא יודעת מה הוא גורם מבפנים. את יודעת מה זה לבוא לבן אדם במצוקה ולהתאמר בו ככה? יש דבר פחות אנושי מהדבר הזה. אבל הוא לא הבעיה, הבעיה שהוא מקבל גיבוי. נכון, הבעיה שהוא מקבל כסף, כל זה. זה הפשע, זה הפשע. ואף אחד לא מדבר, דינה. אני מסכימה איתך. אף אחד לא מדבר. הנה, אני מסכימה איתך. רגע, תן לי להגיד לך משהו על זה. אני מסכימה איתך. אני חושבת שהמשפחה הזאת, ההתנהגות מולם יצאה מכל פרופורציה. אני אומרת את זה כשמאלנית, אני לא סובלת לראות את זה. לא אוהבת לראות הפעם האחרונה שבאמת כיסחו לה את הצורה על זה שהיא נעלמה. אני גם לא הבנתי למה הם היו צריכים להוציא אותה. אם היא הרגישה לא טוב, צריך להתפלל לשלומה. מה זה הדבר הזה? מסכימה איתך. טוב, אני רוצה להראות לכם עוד קטע. בכל זאת, גם ביבי דיבר במליאה היום. היה נאום, ראש הממשלה, דיון וכדומה. בואו נראה קטע. אנחנו מבדילים בין המשטרים ששואפים להפרדות העמים לבין העמים שנתונים תחת שבט שלטונם שהיו אי פעם. חברת הכנסת שטרית. הפגנות ספונטניות של השמאל. חברת הכנסת זנדברג, אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. חברת הכנסת זנדברג, מספיק, זה לא דו-שיח כאן. מספיק. אלה ההפגנות הספונטניות של השמאל הכי מאורגנות שהיו אי פעם. הפגנות ספונטניות שמאורגנות ממלונות פאר וממגדלי צמרת. הם גומרים לארגן את ההפגנה, הם הולכים לאכול ארוחת בוקר או ארוחת ערב או ארוחת צהריים במלון ולדורף אסטוריה ליד זה. אבי,
וואלה, ברור. קודם כל זה הפגנות שמשולמות. כבר אף אחד לא מטעה את עצמו, זה לא הפגנת עצמאים, ולא חצי עצמאים, ולא רבע עצמאים. אבל אני שמתי לשתי דברים אחרים שביבי אמר היום במליאה. קודם כל, התייחסות ללפיד שתפסה יפה. המסר של הצייצן המחנה, היית כתב המחנה, נשארת הצייצן המחנה. ממש נכון, מוציא מהבלון את האוויר. והדבר השני, ההצמדה של לפיד לאודה, אם מישהו מריח בחירות, זה הולך להיות הקמפיין הקרוב. בדיוק קיבלתי פוש היום לזה, חברי הכנסת אלי אבידר מישראל ביתנו ואיבה יזבק הוצאו מהאולם, אתה יודע. זה כאילו הידיעה הכי גרועה בערב שישראל ביתנו... זה על הפיד וודי הצעירים. מי שעשה את הפוש נהנה. בנימין נתניהו לא עולה ככה סתם ולא מדבר ככה סתם. גם הוא מבין שהמערכת יכולה ללכת לבחירות, וכשבנימין נתניהו מבין את זה, הוא מה שנקרא עולה לחדד את ההבדלים. זאת אומרת, זו הטקטיקה של בנימין נתניהו תמיד לפני בחירות. היום הוא עלה, אני חושב שהוא נתן הופעה מאוד טובה, כולל הפאנץ' ליאיר לפיד, כולל תמר זנדברג, הציבור שלו לפחות מאוד אוהב. זה אחת השיטות הידועות, כן? זאת אומרת, לחזק את האויבים שלך כמה שאתה יכול כדי להגדיר את את השוני בינך לביניהם, והוא מחזק ככה גם את המחנה שלו. אבל איך האופוזיציה נפלת? קחת מה הוא אמר על יאיר לפיד. בוא נראה שנייה מה הוא אמר על יאיר לפיד היום. יש לנו את זה? צייצן. אמר לי מילה אחת שהדהימה אותי. הדהימה אותי. הוא אמר, מה שחיוני לראש ממשלה בישראל שיהיה לו זה השכלה. אם אין לו השכלה עמוקה ורחבה, הוא יהיה עבד של הפקידים והסובבים אותו. יאיר לפיד, אני מביא את זה לתשומת לבך. היית כתב במחנה, היום אתה צייצן המחנה. יש עוד כמה דברים שאתה צריך לעשות באמצע כדי להיות ראש ממשלה. פאנץ' אדיר, רק מה? אני מצטער להרוס פה את החגיגה. עבד של הפקידים, אני חושב שנתניהו לאורך שנותיו, אוקיי? זו לא נקודה שהוא יכול לדקור את האויבים שלו. אחרי 11 שנות שלטון. לכן נוסיף, הסובבים אותו. הפקידות והסובבים אותו. כן, נלחתי. טוב, יפה, הרמת לנו. הבעיה, לפעמים יש לו פאנצ'ים יותר טובים. לא, אני בדיוק. אני לא מבין את האופוזיציה, באמת. כאילו, אתה יודע, גם ככה לכנס דיון ולהביא את ביבי לנאום זה להרים לו להנחתה. אז גם להעלות את לפיד אחריו כדי לחדד את ההבדלים, זה כאילו גול עצמי פעמיים. טוב, הקטע האחרון מהנאום של מנהיגנו, בבקשה, על עודה ולפיד ביחד. בואו נראה. חבר הכנסת לפיד, אני יכול להגיד לך. אל תבנה על הפגנות השמאל שלך, של איימן עודה ושל אהוד ברק. מעל הכל, אל תתפור חליפות. אבל אני רוצה להגיד לך מה שאמר חבר הכנסת עודה כאן, רשמתי את זה. הוא אומר ככה, הוא אומר, הוא קרא לעברי במליאה והוא אומר, אתה מחבל בשלום, המחבל זה אתה בעצמך. יאיר לפיד, השותף שלך להפגנות, קרא לראש ממשלת ישראל מחבל. אוקיי, פלייש? זה לא רק שותף להפגנות, הם רצו להקים איתו ממשלה. בקטע הזה נתניהו צודק לחלוטין. ובסוף לפיד תקוע פה בין הפטיש לסדן. או שהוא הולך עם התומכים של הרוצחי יהודים, וזה הסיכוי היחיד שלו להיות ראש ממשלה, או שהוא הולך לכיוון השני, ואז אין לו סיכוי להיות ראש ממשלה. אז ביבי דקר אותו פה יפה, ודקר אותו בצדק, כי יאיר לפיד מפלרטט יותר מדי עם האנטישמיות. זה לא רק רוצחי יהודים, חבר'ה. בוא נשים לב למשהו שקרה השבוע. שני צעירים גייז הוקו בנמל יפו, אוקיי? ערבים. ואף אחד מהמשותפת לא אמר מילה. רגע, ווליד טאהא מהרשימה המשותפת אמר לפני שבועיים, אצלנו באסלאם אין גייז, אוקיי? זה משהו לא נהוג. הרי אם זה היה נהוג על ידי... עכשיו, כשהימין התאחד, יאיר לפיד אמר זאת רשימה הומופובית. איתם רצית להקים ממשלה. עם כל הכבוד, ויש כבוד, ואני דיברתי הרבה על ההתקפה הזאת על ההומואים בתל אביב, והצביעות גם של הקהילה וגם של הערבים, בל"ד מחלקים אותות הוקרה למחבלים. כן. זה עובר לשם, יותר מזה, מחלקים אותות הוקרה למחבלים. נינון, מחבל שהוא גיי מקבל גם אותו קרה? רגע, אני כן חייבת להגיד שבין, לי זה קשה, הדבר הזה שנקרא שמאל ציוני, הולך ונעלם ממפת הפוליטיקה הישראלית. השמאל הישראלי מנותב בצורה נוראית והופך להיות קיצון יותר ויותר. אני לא מוצאת את עצמי, זה קשה לי למצוא את עצמי בתוך הדבר הזה, וזה כואב, זה בואי הביתה, עולם שהולך ונעלם. בואי הביתה. מי צייץ? נתי טוקר מראיינת, זה יערה שלנו, יערה זרד, שמראיינת את ראש ממשלתנו נתניהו.
המראיינת במרכאות, כן, הוא כותב, איש דה מרקר, היא יועצת במטה ההסברה של ליכוד בבחירות, שגם נדרשה לתת עדות פתוחה על ההטרדות נגד פילבר, דוגמה חיה לרמיסה הזוחלת של כל שבב אתיקה למי אכפת. ואני שואל את מכובדנו נתי טוקר, האם גם כשלצורך העניין ניצן הורוביץ קפץ ממרץ לעמדת הפרשן בחדשות 12, האם גם אז זה היה, איך כתבת, עיבוד כל שבב של אתיקה, או שזה לא אותו דבר? של שלי חימוביץ. מן הראוי להביא את הציוץ של יערה, שציטטה אותו והגיבה לו גם. אה, כן? כתבה, הכתב, גם במרכאות כמובן, הוא משרת של עיתון הארץ, שלא אמר מילה על הקריקטורה האנטישמית של בידרמן לפני יומיים. תזכיר את זה גם. טוב, לפני הפרסומות, מישהו עוד רוצה להגיד משהו? כן, אין על יערה. אין על יערה. אז יערה יישר כוח, ואחרי הפרסומות אנחנו נמשיך כי היו עוד כמה דברים היום. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. טוב, שאלת השאלות. הולכים לבחירות? זה נראה ככה, אם לא יימצא פתרון לתקציב המדינה עד ה-25 לשמיני, זה אומר בחירות באופן ודאי, וגם אי אפשר להפוך את ההחלטה הזו. אני מאוד מקווה, נותרו 20 ימים, וזה בינתיים לא נראה שזה הולך לכיוון של הסכמות, לצערי הרב. טוב, יש מצב שהולכים לבחירות, ככה זה הדיבור. אני חושבת שזה צעד אחד יותר מדי. הזכיחות של הימין היא לפעמים... פשוט מדהימה אותי, מדינה קורסת, באמת אנחנו במצב קטסטרופה. איך הולכים לבחירות? תסבירו לי, שמישהו ייתן לי היגיון אחד. אני חייב להגיד לך שזה לא מה שמפריע לי. מה מפריע? לא מפריע לך? אני אומר, מותר ללכת לבחירות רק לא על הדבר הלא נכון. זאת אומרת, מדינת, את יודעת, ביום שפסקת ההתגברות למשל, אוקיי, שהיא משהו שהיא הרבה יותר רלוונטי לנפשו של הימין, נופלת בהינף כזה, בלי בעיה. בהינף של שנייה, שבועיים אחרי זה ללכת לבחירות לתקציב, זה בדיחה בעיניי. זה בדיחה. אני אומר, אין בעיה, אתם החלטתם שזה לא עובד, תלכו לבחירות. אבל אתם מבינים שזה גם הוצאה מטורפת, להכניס אותנו לסחרור הכי גרוע שאנחנו בלי תקציב. אני יודעת שזה לא מעניין אותם כל כך. אני מתנגדת, אתה מבין? הרי השמאל עומד בחוץ, עכשיו אתם נותנים לו ממתק. אבל האלטרנטיבה היא שגנץ יהיה ראש ממשלה. את רוצה את גנץ ראש ממשלה? אני, קודם כל, זה מעבר להרי החושך. אני לא יודעת מה הולך לקרות. תן לנו חצי שנה של שקט במדינה הזאת, לפחות עד ינואר. מה קרה? לא יודע, אני... מה הסיפור? מבחירות סבב ב' כאילו חושב שצריך ממשלת אחדות בכל מחיר, בגלל הסיבה שיותם אומר, כי אני חושב שאין סיכוי כרגע לעשות שינוי עם החבורה האימפוטנטית הימנית שנמצאת כרגע בכנסת. והדבר הכי חמור בשבילנו כרגע, זה אסון לאומי כרגע, בחירות. תודה. איך בכלל אתה מנהל בחירות, שיש לך 100,000 מבודדים? איך אתה בכלל עושה דבר כזה? זה אסון לאומי, ובגלל זה אני גם חושב שזה הכל משחק, נמצאו פתרון. אגב, גנץ הבטיח היום לחרדים, יש דיווח עכשיו שהוא מוכן לתת להם את חוק הגיוס, אם הם הולכים איתו עם התקציב. סבבה, יסתרו את זה. אם הם יוודאו שלא יהיו בחירות. שלא יהיו בחירות. מה זה לתת להם? בגץ נותן להם חוק הגיוס. בטור השבועי, יש לי טור שבועי ברשת קו עיתונות הפוליטי, חשפתי הבוקר, כן, החרדים, יש להם פה גישה קצת באמצע הזה, הם כן נותנים לנתניהו את הצ'אנס להכריח, לנסות להכריח את גנץ לפשרה של להעביר בממשלה תקציב דו-שנתי, אבל בכנסת רק חד-שנתי, אבל אם זה לא ילך, הם לא מתכוונים לתת להליכה לבחירות. אני מאוד מקווה. הם לא רוצים בחירות כרגע. אחד הרמזים, אבל הכי גדולים, זה לא טוב לאף אחד. זה שהתחיל הקמפיין האנטי-חרדי, אנחנו רואים כבר שלושה ימים. זה לא הפסיק. מיליונים שעוברים לחרדים, איך זה? זה לא עניינים היום בחירות. לפני הסתיו, מה מגיע נחליאלי, נכון? פורח הצו, אוקיי? איך אתה יודע שבא בחירות, מתחילים להסיט נגד חרדים בתקשורת. לא, וזה שראש הממשלה אכל שווארמה לא מבזר. זה גם. אוקיי. טוב, יאללה, בואו נמשיך, בואו נתקדם. אתם שיניתם את מספר הבדיקות ב-70 יום, כלום! הבאתי את מה הריטג' עוד אצלי, לא עשיתם כלום! מה עשיתם בחקירות אפידמיולוגיות? כלום! מה עשיתם בתו סגול למען הטיסות? כלום! כשאני הייתי שר ביטחון עבדתי בשבת. חיללתי שבת, כי זה פיקוח נפש. זה פיקוח נפש! אנשים מתים! מה אתם עושים? אתם השתגעתם? תתפסו את עצמכם בידיים, תבינו שיש לנו עם שהולך ומת. אני רוצה להגיד לכם על תופעה שאני נתקל בה באופן אישי, אוקיי? בתל אביב, במיליה שאני מסתובב בו, בשכונה וכל מיני כאלה. שמאלנים אומרים לי,
שהם עוברים לבנט, שמאלנים. אני לא יודע אם אתם נתקלתם בזה, אם אתם ראיתם את הדבר הזה. זה נהדר. אף שמאלני במדינת ישראל לעולם לא יטיל פתק של בנט, בטח לא כשמה שבא איתו זה סמוטריץ'. אוקיי, אבל אני אגיד לך משהו על הנאום הזה. בנט עובד ועובד טוב, עושה אופוזיציה מעולה, הרעיונות שלו מקוריים, יצירתיים, כמו שהוא היה שר טוב. אבל תראה, יש פה איזה תפקיד לכל המנהיגות, לא רק בנט. זה פשוט הוא היה היום קצת דיבר בלעת, כן? צריך קצת להתחיל להרגיע את הציבור, כאילו, צאו מההיסטריה. הוא אמר היום שם בכנסת, המדינה מתה או איזה משהו כזה, בן אדם. יש לך אחריות, אוקיי? אנחנו במצב לא טוב, אבל כאילו בואו נרגיע קצת, הכל בסדר, תהיה תקופה קשה, לא צריך לצאת מפרופורציות. אני לא חושב שזה משחק את זה. שמע מה כותבים לי, כותבים לי ככה. בנט הגבר, המועמד הריאלי היחיד להנהיג היום. את השמאל. וכותב לי את זה ביביסט. וכותב לי את זה ביביסט, ותקשיב למה שאני אומרת. אולי יצביעו. לא, לפי הסקרים עברו מנדטים מהליכוד לימינה. ואני כן, תראה, אני רואה שבנט נחווה, זה נכון מה שאתה אומר, פליישמן, הוא נחווה בפעם הקודמת שהוא ניסה להתמרכז. אני חושבת שהסיטואציה כרגע היא שונה. אם הוא יעשה ניסיון להתמרכזות, הוא יקים את מרכזה. את תצביעי לו? אני לא, תלוי מי ילך איתו. יכול להיות שיהיה איתו, מרכז, מה זה מרכז? המרכז הזה להעיף את הסמוטריצ'ים. סמוטריץ' היה שר מצוין. עד שהוא לא יעשה את זה, הוא לא יהיה ראש ממשלה. מה זה היה? סמוטריץ' הוא אחד החבר כנסת הכי בולי. הכי מתאים בולי. הכי מתאים להיות ראש ממשלה אחרת. הצבעתי לבנט, ואני רוצה להגיד לך שהצבעתי לבנט לא פחות בגלל סמוטריץ', אוקיי? אבל זה אתה. אבל כדי שבנט יהיה ראש ממשלה, הוא חייב לקפוץ למים. אין מה לעשות. אין מה לעשות. לבנט יש פה... זמרי, לבנט יש פה הזדמנות. היא הזדמנות חד פעמית, אני לא חושבת שזה יקרה לו שוב. רואים אותה בסקרים. אנשים, יש תחושה... איזה סקרים? סקרים, הוא תמיד היה חזק בסקרים. אם יאיר לפיד... קודם כל, אני חולק על פליישמן, אם שמאלנים הצביעו לפייגלין, אז הם יכולים להצביע גם לסמוטריץ' וגם לבנט. הכל יכול לקרות. מה שיינגלין, אני חושב שבנט עושה טעות. לבנט יש טעות. אדוני ראש הממשלה אבי ניסנקורן, אדוני יושב ראש הכנסת אבי ניסנקורן, אדוני ראש הממשלה החליפי אבי ניסנקורן, אדוני שר האוצר אבי ניסנקורן, אדוני שר המשפטים אבי ניסנקורן, זו הממשלה שלכם. הנה, לפחות אתם, חבריי החרדים, לא ברחתם, אתם פה. הזנב מקשקש בכלב. אין, הוא נותן פייק. הוא נותן פייק. הוא נותן פייק. אני לא יודע אם יש חבר כנסת היום יותר רהוט, תותח. אין, וכו. אני חושב, קודם כל, אני חושב שהוא מטעה. הוא חכם ופיקח ועושה את העבודה, אבל הוא מטעה, וגם שקד מתח. מה היא הסבירה? למה היא לא הגישה את זה בארבע שנים שהייתה שרת משפטים? היה משמעת קואליציונית. יש כולנו. יש כחלון, יש זה, היה כחלון. אז עכשיו יש גם משמעת קואליציונית, יש כחול לבן. ניצח לפני שבוע, אחרי חוק ההמרה מהיציע, צעק לגן. נגמר הסיפור. אני אגיד לך מצעק, חבר הכנסת פינדרוס. אבל הוא יחליט מתי הוא רגע, אני חייב להגיד, מי התבכיין כשבגץ פסל את חוק הכשר בבתי חולים ואמר, זה לא יתבכיין? הכל בסדר, הכל בסדר, אבל המפלגות החרדיות החליטו מתי מתאים להם. לא סמוטריץ' יכתיב להם האופוזיציה, כמו ששקד נתנה לכחלון להכתיב להם סמוט קואליציוני. כל אחד מחליט מה שהוא רוצה, ועוד מילה. אבל לפעמים זה יוצא קצת טפס, קצת לא נעים, בסדר, אוקיי. דבר שני, לא, וגם לא היה לזה מתכנות, הרי הם יודעים שלא יתקדם בקריאה שנייה ושלישית, אז אין לזה שום משמעות. והדבר השני שלגבי בנט... אבל הוא עושה עבודה יפה אצל החרדים, ואני שומע שהוא כוכב אצל החרדים. כוכב כן, אז מאוד בקלפי לא. פתקים הוא לא יקבל, שלא יקבל, שלא יבנה על זה. ומה שכן חשוב לי, אבל על ימינה בכלל, ימינה תמיד בסקרים 10-15, לא יודע כמה יהיה זה, ואיכשהו בקלפי זה מתורגם למציאות. ואני חושב שהבעיה האמיתית של בנט וגם של שקד, הם לא פונים לבייס. הם כל הזמן מחפשים קהלים חדשים. יש לכם בייס דתי-לאומי שמונה כמעט 20 מנדטים, וחצי מהם לפחות אתם יכולים להביא. והבאתם, בנט הביא בסיבוב הראשון שלו 10-11 מנדטים, 12, כמה היו? 12 מנדטים. תביא 10, קודם כל. שיהיה לך 10 מהבייס, תתחיל לחלום גם על קהלים נוספים. אני חושבת שזו גישה לא נכונה בשבילו. בסוף, אוקיי, איילת שקד.
שאני קצת, אני לא מרחם עליה, כן, קצת יוצא הלב אליה. היא הייתה יושב ראש המפלגה לפני פחות משנה. כלום, כלום. ועכשיו היא נעלמת בן סמוטריץ' שהוא באמת סופרסטאר, ואיזה בסה, שהוא כזה אידיאולוג דתי ואי אפשר להצביע, אני לא יכול להצביע לו, כי הוא אידיאולוג דתי. והילד מהמעמד של הכוכבת הכי גדולה של הימין חוץ מנתניהו, היא פתאום נעלמה, אז היא הייתה צריכה קצת להרים את הראש, קצת דבר. אני דווקא חושב שיש לה עוד פוטנציאל יותר משניהם. זה מה שנקרא תקופת ההמתנה. לילד, הפוטנציאל שלה אני יכולה להגיע הרבה יותר גדול משל סמוטריץ' ובנט, אבל קצת סבלנו. בתיאוריה. כן, נו, אתם יודעים, הנטייה הזאת לאהוב את הימני הנכון במפלגה, היא לא תופסת. הילד שקט, הכוח שלה היא מביאה מעצמה, ומבנט וסמוטריץ', החבורה הזאת, אני אומר לך, אם סמוטריץ' יכולה לשבור את גבול הבייס. אני חושבת שהוא נמצא במקום הלא נכון. אני, סליחה שאני אומרת את זה עוד פעם. הוא חושב את זה. הוא לא חושב. זה הוא חושב. כל יום, מבוקר עד לילה עולים לכאן ואומרים יש מערכות שלטון החוק במדינת ישראל. אתם תוקפים אותם, אתם פה, אתם שם. אני שואל שאלה פשוטה, הרי הדבר הזה נחקר על ידי משטרת ישראל. זה עבר את פרקליטות המדינה והיועץ המשפטי לממשלה. אתם, אני מבין, הגשתם בגץ גם בנושא. הגישו בגץ. כן. כל המערכות האלה משקרות. אתם באים היום לכנסת ומבקשים ועדת חקירה ממלכתית. למה? בגלל שאתם לא מאמינים למערכות האלה, אתם צודקים. אבל אל תתקפו אותנו. וזה שאנחנו מעבירים ביקורת עליהם. הרי גם אתה עכשיו לא מאמין למשטרה. אתה לא מאמין למנדלבליט. הבאת טיעון. הייתה חקירת משטרה, יש יועמ"ש שבדק את העניין, יש פרקליטות, יש הכל. לא, הם בשלהם, צוללות. עכשיו... הטיעון הזה עובד גם הפוך, ינון, אוקיי? הטיעון הזה עובד גם הפוך, הוא עובד גם, חבר'ה, בצוללות אתם מאמינים למשטרה ולפרקליטות ובתיקי נתניהו. לא מאמינים. אנחנו חושבים שגם פה וגם פה אין כלום. פה הם לא הצליחו להמציא, פה הצליחו להמציא. זה הטיעון. אני חושב שהסיפור של הצוללות זה נתפס לו הבוגי קצת, אתה יודע, הבוגי בכל מקום, עיוורים, חרשים, עובדות סוציאליות, תמיד תוקע צוללות. אבל זה מביך, באמת, זה לא נכון. אני קראתי את התחתים של ברגמן, בוגי, נכון, צריך לציין את זה. בוגי חטף תביעה היום מעורך דין דוד שמרון על 570 אלף שקלים. אז זה מה שמעניין. על זה שהוא אמר בין היתר בשידור אצלי ברדיו, ששמרון הרוויח עשרות מיליוני אירו מהצוללות והספינות. ושחלק הוא רמז שחלק מהכסף הוא העביר לנתניהו. ושמרון אומר לו, תשמע, הייתה חקירת משטרה, קיבלתי בריטיינר חודשי בלבד 270 אלף שקל מכל העסקה, זה נחתם, חוץ מזה לא קיבלתי שקל נוסף, ועכשיו הוא תובע אותו. בוגי, אלון, העלה היום פוסט, אני לא מפחד, לא יפחיד אותי, אני מריח, תנו לזה חודשיים, שלושה, ארבעה. יש לו חסינות. ציוץ, לא התכוונתי לרמוז, כי דוד שמרון קיבל כסף. א', יש לו חסינות. אוקיי, יש לו חסינות. לא, זה לא פשוט שאפשר לתבוע אותו. בוא נגיד שזה לא שמחר דוד שמרון אפשר לקבל את התביעה שלו. לא, אני אומר, ההתנצלות אולי לא תבוא בגלל זה, כי הוא השתמש בחסינות שלו. לא בגלל הפעולה. אבל תראה, אני אגיד לך מה מפריע לי בצוללות. כל הקצינים האלה וכל האנשים האלה, עזוב את זה שהם לא דיברו בזמן אמת. כמה כאילו נרפים ורופסים, אתם יכולים להיות שלא ראיתם את הדבר הזה, קורה לכם מתחת לאף. אבל הם אומרים שהם ראו. אז למה הם לא דיברו בזמן אמת? אבל אומרים שהם כן דיברו בזמן אמת. ינון, חייב להגיד מילה, חייב להגיד מילה. אתה קראת את התחקיר שלך? דינה, בבקשה. דינה, בבקשה. אז אני קודם כל חושבת שזה היה תחקיר מעניין, מרתק, כן. היה מעניין, וגם העיר את זה מנקודות חדשות. אני ישבתי וקראתי, אני חושבת שזה טסט קייס, אני מסכימה. הנה הדוגמה, אבל דינה. לא, אני רוצה להגיד לך על זה. תני לי שם אחד, אני קראתי את התחקיר. לא, אין שם שם. אין שם שמות? את רוצה רק שנייה. אבל רגע. זה מה שמפריע לי. אלופי צה"ל, שאמורים לנצח את החיזבאללה והחמאס, מזה מה שהם מפחדים? לדבר בשם שלהם. פרשה שהם קוראים לה חמורה בתולדות המדינה. אבל עדיין הם כן דיברו בזמן אמת, הם כן הם לא מדברים, אין אף אחד אספר לך טענה שעבר לי משפטן מאוד מאוד בכיר על הסיפור הזה של פרשת הצוללות. הוא אומר לי, יש בעיה אחת. בסדר גודל כזה, השוחד הוא צריך להיות 2, 3, 4 אחוז, זה כמה עשרות מיליונים. אין כסף כזה. איפה זה? לא מוצאים את זה. ברור, בינתיים גם אין שום כתב אישום. אבל ערוץ 20 פרסם היום תחקיר, גיוס כספים בשם צה"ל, כך מממנים מקורבי אהוד ברק את קמפיין הצוללות של נתניהו. למה הוא עם אפשטיין שם? סתם אני שואלת. כנראה זה חלק מהתחקיר שם, אני לא יודע. אין לי מושג. שאפשטיין ממקור. למה? הכספים של אהוד ברק הגיעו מאפשטיין. הכספים של ברק הגיעו מאפשטיין, וזה לצוללות כאילו... כן, לא, מה אכפת מהצוללות? אם את נכנסת... לפעמים יש לכם כאילו, אתם נכנסים כאילו לפרנות... בואי נספר לך סוד על פרשת הצוללות, אוקיי? הרי הטיעון הוא שמיקי גנור חתך פה עמלות מטורפות. מיקי גנור היה יכול לחתוך את העמלות, כי נעשה שינוי בחוק שאפשר לו את זה. מי חתום על החוק? בחתימת ידו. אהוד ברק. תודה. מי עשה הכי הרבה כסף ותולדות ישראל על עסקות ביטחוניות ועל ניסיון להרבה עסקות ביטחוניות?
דרך משרד יחסי ציבור של אשתו וכולי, ויש ספר שלם אגב של מישהו שלא כל כך מתגאה בו היום, בן כספית, כתב ספר שלם שמלא לכלוכים על אהוד ברק, כולל כל מיני כספים או ניסיונות של לערבב באינטרסים. חמקן, חמקן. החמקן, כן. אבל התערבתי, רבותיי, אני אמשיך להתערב בעבודת המשטרה ובעבודת שירות בתי הסוהר ובעבודת שירותי הכיבוי וההצלה, כי שר צריך להתערב בענייני משרדו. מה שאתם מבקשים זה שלבחירות למעשה לא יהיו השפעה בכלל, לא יהיו השפעה, לא יהיו תוצאות, לא יהיו השלכות לבחירות. אתם תפסידו ואתם גם תמשלו, לא אנחנו. כי אני קיבלתי לתפקידי את אמון רוב הכנסת הזאת, ולכן אני נמצא איפה שאני נמצא, ואתה נמצא איפה שאתה נמצא. אלי אבידר זה כאילו המשפט, איך אתה מצביע ימין ומקבל שמאל? כן. זה כאילו הקטע, לא הבנתי את הדבר הזה. הוא אי פעם היה ימין אבל הדבר הזה? איך אתה מצביע ליברמן ומקבל טרול? אוקיי, טוב, בקיצור, תראו, יש דיון המשטרה, היכולת של נבחרי הציבור להשפיע על המשטרה. היום דנינו אמר לי ברדיו שא', בזמן המחאה החברתית, כשהוא היה מפכ"ל, לא היה שום התערבות של הפוליטיקאים, זה היה אותו ראש ממשלה, בנימין נתניהו, זה דבר אחד. דבר שני, הוא אמר, יש בעיה, כי בעצם המשטרה אמורה לה, במקרה הצורך, גם לחקור את אותם פוליטיקאים שנותנים לה את ההנחיות. יש עוד בעיה, המשטרה נגיד אמורה לחקור את הממד החמישי. זה ידנינו, זה לא מטריד אותו הדבר הזה, שהדבר הזה קרה בלילה. אני רוצה להגיד לך שזה מאוד, בעיניי, זה שתמר זנדברג צועקת על אמיר אוחנה זה הומופובי. אני מרגיש שזה בא ממקום הומופובי. הדבר השני, אני באמת... מה שאתה, אתה לפעמים כזה טרול. אתה, לא שזה ממקום מתנשא פריבילגי, כי הוא מרוקאי. לא, אין יותר. אני לא יודע, אני חושב שזה לא שעוד מאחורי. אני מזכיר לך שבארץ פורסם טור שהכותרת שלו... שהכותרת שלו הייתה... סליחה, מותר לי להגיד את זה, גילינו שגם הומואים הם חרא של בני אדם. כי הומופוביה... אה, היה הרבה יותר גרוע שאי אפשר לה... זה הנורמליות של ה... הייתה סיסמה להפגנה מול מיני מאוד בוטה, שאם אני הייתי אומר אותו כאן, נגיד לניצן הורוביץ... ללקק את זה. לא, אבל זה היה נורא שולי, אני ראיתי שאיזה 12 איש חתומים על הדבר הזה. לא, זה היה זמנה להפגנה. זה פשוט... ההפגנה הייתה שולית. בשולי השוליים. כן, בדיוק. אני כאילו, אתה מבין... זה שדי בן שטרית והחבר. מעניין שרק בשמאל יש שוליים, בימין אף פעם אין שוליים. יש לכם שוליים. אם יש מישהו מיד נגיד... כל הימין הרי רצה את רעבירים של השמאל. שאדם כמו דנינו או אנשים אחרים חושבים שיש להם רשות בכלל כזרוע מצבצעת, לא להתייחס איכשהו להתעלם מהזרוע הפוליטית. אבל אתם המצאתם את זה. אנחנו דמוקרטיה, רבק, זה הרעיון של דמוקרטיה. אתם כבר יש קודם כל נבחרים, את לא מסתדר לכם, אל תחקרו אותם, תנו להם חוק צרפתי, תנו להם חוק אחר. אין דבר כזה שאדם פקיד מנהל את העניינים, אין מצב כזה. אמיר אוחנה כשר לביטחון פנים באמת לא יכול להשפיע כל כך על עבודת המשפט. אוקיי, שרקי, יאיר שרקי, הכל ידוע מראש, חסידות בלז, מתכננת, בלזה, כן? לא יודע. בלז. כן. מתכננת לחגוג הערב את חתונת נכד האדמור בהשתתפות אלפים. בחצר עושים כל מאמץ למנוע דליפת תיעוד, אבל המידע מגיע ממקורות רבים ומצוי גם בידי המשטרה, שעדיין יכולה להגיע לאולם הטישים בקומה התחתונה של מרכז חסידות בלז. לסגור אותו ולמנוע את ההתקדמות. תגיד לי, אבי גרינצייג, מה זה החרטה הזה? אני מפחד ש... מה זה החוצפה הזאת? אני מפחד ש... זה פשוט מעצבן ברמות על. אתה יודע, כאילו, אי אפשר לבוא ולהגיד שהם מפיצים מחלות בהפגנות, וכאילו שהחרדים, חסידות בלז לא מתאים לאדמור, לא מתאים לו. עם כל הכבוד, סליחה שאני פה, אתה יודע, פוגע בקודשי ישראל, אבל זה לא, עליי, באופן אישי, זה לא מקובל. אני מפחד להגיד משהו, כי אולי איזה חסיד בלז ישתעל עליי אחר כך ברחוב או משהו, בגעונש, אבל תראה, בואו נגיד שהסיפור של בלז מעורר הרבה אמוציות בציבור החרדי. כן. המון אמוציות. וזה גם מפתיע מאוד, כי בלז תמיד הייתה ידועה כחסידות יותר ממלכתית, יותר כזו דווקא מיינסטרימי. אז מה הקטע? ואף אחד לא מבין, וגם יש הכחשות מתוך החסידות. זאת אומרת, תבוא לחסיד בלז, תגיד לו, אתם מזניחים, אתם זה, מה פתאום, אנחנו נזרים, אנחנו זה, אנחנו זה. אז לא כל כך ברור באמת מה הולך שם ולאיפה זה סוחב, לא ידע לגבי. אני רוצה לריב איתך, ינון, אוקיי? סבבה, חתונות הוגן, הוגן. יש לך אסור חתונות לחילונים, אז לא צריך להיות גם מותר זה. אבל החרדים, תקשיב, דופקים להם את הצורה. לא יכול להיות שבמדינת ישראל, הפגנה למשל, אוקיי? יותר חשובה מתפילה, אוקיי? זה כאילו איזשהו כלל. עכשיו, יושב משרד הבריאות, נציג משרד הבריאות, ואומר, אין בעיה עם הטיסות לאומן, אוקיי? יש בעיה רק עם ההתקהלות ברחוב אחד של הרבה אנשים. סליחה, מה קורה בבלפור? כל מוצא שקורה בבלפור. מדינת ישראל החליטה שהדמוקרטית קודם ליהודית, אוקיי? ולא יכולים לעשות. אוקיי. זו באמת בעיה שבעצם בגללה יש חוסר אמון, אתה שומע את חוסר האמון. אני בעד האחדה. שמעתי היום גם את פרופסור גליה רב, וגם היא אומרת את זה, האחדה.
מה שמותר לכולם, מותר לכולם. אבל זיברי, אני רק אומר לך, אני אומר את זה גם על בעז וגם על ההפגנות. נכון, בדיוק. אני לא מפריע. אין בעיה, נכון, אני בעד. אני בעד אם אתם אומרים הכל, אין בעיה. ההפחדה. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות אחרונה לערב. קדימה. אוקיי, טוב, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו, בואו נמשיך. עורך דין יהודי ועורך דין דרוזי, שמייצגים באותו תיק, פנו לדיין מאט דורפמן, וביקשו לדחות את הדיון. היהודי ביקש והסביר שמדובר בתשעה באב. והיות ומדובר בתשעה באב, הוא מבקש שהוא צם, וזה יום יום בחירה, והוא מבקש לדחות את הדיון, זה יום שהוא קשה, ונענה בשלילה, הבקשה שלו נדחתה. השני, עורך דין הדרוזי, לאחר כשבועיים, ביקש והסביר שמדובר על אותו תיק, אני מדגיש על אותו תיק, עם אותו דיין, וביקש ואמר שמדובר בערב חג הקורבן, וקיבל דחייה. זה לא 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 אותו, כן. כל הכבוד לקלמן על הסיפור הזה. אני יכול להגיד אולי לדון לכף זכות את הדיין. יכול להיות שהוא חשב שתת באב זה יום אהבה ולא זה לא זה לא כזה. התבלבלו. ברצינות, זה קשור מאוד לנושא שאמרתי לך מקודם על הפגנות מול תפילות. בסוף זה גישה. יש אנשים שמבחינתם היהדות של המדינה הזאת זה יבלת. אוקיי? וזו דוגמה. לא יודע, יש לנו בעיה עם תשעה באב, בעיה חמורה, באמת. שמה? שהוא לא... אנשים לא מחוברים ליום הזה... זה משתנה, אבל עם השאלה. אומרים שזה בגלל החופש הגדול. אבל כשזה כאילו, תראה, שופט... הרשתות החברתיות מצילות... אני מסכים, אבל כשאתה רואה שופט, שבסוף הוא שופט במדינה יהודית, זה אמור לבוא לו בצורה כל כך טבעית, גם אם הוא לא מאמין ביום והוא לא צם ולא מתחבר. זה כאילו, תשעה באב, אוקיי, כי זה יום שהוא... המקום שלו ביהדות הוא באחד הגבוהים והחשובים בשנה. וזה בעיקר עצוב לי, אני שמח כמובן שהוא דחה בגלל חג הקורבן. יפה. ברור, מה זאת אומרת? ברור. זה חג שלהם. לא, אבל זה... שנאה עצמית. זה שנאה עצמית, זה פשוט תסמונת של שנאה עצמית. דינוש. לא, כואב לי לראות את זה גם. אני חושבת שזה אחד הימים באמת החשובים. אצלנו זה יום... אני מרגיש אבל שהמעמד של תשעה באב משתפר. עולה? עולה, עולה. אני לא רואה את זה. זה לא נכון. לא חושב את זה. לחשוב, לא, לחשוב שיש פה דור... אפילו בערוצים מרכזיים פתאום יש תוכנית זה דורות. יש פה כבר כמה דורות שהם לא נמצאים בבית ספר באותו זמן. בדיוק. זאת אומרת, אם אתה בחינוך חילוני, לא בגלל שהם רוצים להעלים את זה, או שהם שונאים את זה, אתה לא נחשף לזה, אתה לא מתחבר. והאמת שזה עלינו. זה משימה שלנו. אנחנו צריכים להפוך את היום הזה למשהו שהוא נוגע לכולם, גם אם לא צמים וכאלה. ועדיין דיין במדינת ישראל אמור... להיות מודע לדברים האלה, כן. זה עוד פעם, אתה רואה את המערכת המשפטית ומערומיה, בלי שום ביקורת עליה, אתה גם לא יכול להגיד לו כלום. זה מאוד קשה, זאת אומרת, אתה ניצב מול מין דבר כזה. כן, וכל הדיבור הזה גם, אתם יודעים, אתם מדברים על תשעה באב, אבל אתם לא נוגעים בנקודה. זאת אומרת, זמרי נגע, שלערבי הוא נותן וליהודי הוא לא נותן, כלומר, זה בכלל איזה סוג של סנטימנט בסיסי שהוא נגד היהודי ובעד הערבי. לא, גרינצייג אמר, אותו אנטישמיות. מציאץ. תמר זנדברג מגיבה לעומר ינקלביץ', השרה שהיא צייצה, שומרון הוא ארץ נחלת אבותינו, המתיישבים בו הם החלוצים של דורנו. זה ינקלביץ' צייצה, לא תמר זנדברג. לא להסתכל. היום הגעתי למועצה האזורית שומרון יחד עם ראש המועצה דגן, ראיתי את החיבור בין השומרון לתפוצות ופגשתי עולים שסיפרו על החיבור שלהם לקהילות. צריך לזכור ולהזכיר כל הזמן שמדובר בארץ שלנו ולא להתבייש לומר זאת, ומה יש לתמר זנדברג לומר על כך? תראו לי, הגיוני סך הכל ששרת התפוצות תסייר מחוץ לישראל. טוב, זה פרודיה, נו, לא? זה פרודיה. לא, קצת, אבל הומור. התלוננו קודם שיש נשים בשמאל ללא הומור. כן, זה יפה אגב, זה יפה אגב שהמילה... לתמר יש הומור. אני לא שומעת שפרגנו לה בתור השרה החרדית הראשונה, שרימו לה קצת, בכל זאת זה חריגה, זה משהו כזה. יש להרים בדיוק. אבל כשאפשר לקרוץ אותה... ציוץ של ילד שקד השבוע על 500,000 תושבים עושה לי הרבה יותר שמח מהשטות של תמר זנדברג. החלום שלהם הולך לצל 500,000 מתיישבים, מנפץ את החלום של תמר זנדברג יותר, ואני רק אומר, כל הקשקושיאדה בסוף על ביבי, שחיתות, עניינים וזה, בסוף זה הבסיס. ממשלה איתם או ממשלה בלעדיהם. זה בסוף הסיפור, שלא יבלבלו אתכם, לא שחיתות, לא כלום. פלסטינים, ויתור על יהודה ושומרון או לא, זה המהות, זה הבסיס. באמת, איפה אתה חי, זמרי? את מי זה מעניין? חכי, הכל... באמת, את מי זה מעניין? היום זה לא מעניין. אשכרה לא מעניין. טוב מאוד, מתחת הרדאר, זה הכי טוב. זה המהות, בסוף לשם זה אמור להתקדם. זה לא מעניין. זו השאלה הגדולה. אני חושבת שזו השאלה הגדולה. שזה כבר לא השסע של החברה הישראלית. את יודעת למה זו השאלה הגדולה, דינה? כי כשהיה ראש ממשלה מושחת. שהסכים לוותר, נכון. מה שנקרא נשקו לו את הרגליים. לא, גם לא נצליח לברוח מזה להרבה זמן. זה השאלה. חושב? זה השאלה. הציוץ הזה זה השאלה.
טוב, היום אני אדבר על עניין מאוד מצער. בחור בשם אופיר נבון כתב פוסט שהפך ויראלי בפייסבוק, שבעצם הוא היה מכתב התאבדות. הבחור הזה התאבד. אני רוצה לפנות פה לשני אנשים. אחד האנשים שנמצאים במצב הזה. לכו לקבל עזרה. בכל דרך, בכל מחיר, תוציאו את עצמכם מהמקום הזה, תלחמו על החיים שלכם. ולאנשים שבסביבתם, תפתחו את העיניים, תראו את האנשים מסביבכם. המצב לא פשוט, אנשים נקלעו למקומות שהם לא מכירים. בואו נימנע מאלו שלא צריכים למות, שימותו. הבת שלנו ציפורה עולה לכיתה י"א, ובשנה הבאה אין לה איפה ללמוד, כי היום שר החינוך גלנט סגר לה את הפרויקט, זה נקרא פרויקט תילה. אני אומרת לכם, לא יודעת מה להגיד על זה, סגר אותו במחי יד. ילדים הולכים לשבת בבית בשנה הבאה. מקווה שהוא הולך להתאפס על עצמו בקרוב, ושמערכת החינוך הולכת להיראות קצת יותר טוב מאיך שזה נראה עכשיו, לקראת השנה הבאה. שר על הפנים. טוב, קצת יש לי צמרמורת, כי גם אני באתי עם סיפור של בחור שקוראים לו אופיר ענבר. וזה אותו בחור שכתב פוסט אתמול שלשום בשתיים בלילה על כמה הוא בודד וכמה החיים שלו בודדים, באותו בוקר הוא שם קץ לחייו. אני יודע שהתאבדות זה לא תמיד מגיע ממקום אחד, אבל בחיית פקחו עיניים, תסתכלו. אם מישהו נראה לכם טיפה לא שם, טיפה עצוב, טיפה זה, גם מילה טובה יכולה להציל חיים. לי מציק הנושא שנקרא, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר כבר יותר מדי. זה לא אותו דבר כשיש קריקטורה אנטישמית, זה לא אותו דבר כשיש הפגנות שאהרון ברק יום אחד החליט שהן אסורות, ואז למחרת אותה הפגנה בדיוק מותרת כי השתנה ראש ממשלה. זה לא אותו דבר כשזה אוחנה או שרה שתוקפים אותם על משהו מסוים, ואז בצד השני זה חייב להיפסק, זה לא אותו דבר הזה. ואנחנו בימין לפעמים ככה נוטים להחליק את זה בחיוך, זה לא אותו דבר, שרים על זה, צוחקים על זה, זה אותו דבר. אוקיי, קודם כל, לדינה יש היום יום הולדת, את הראש לה היום, יום הולדת, היום, יום. דינה, מה העניינים? מה אנחנו נאחל לך? שאני אזכה להמשיך לעשות הרבה בלגן, כמו שאני נהנית לעשות. שיהיה לי עוד כוח. בריאות הגוף ובריאות הנפש, ועד 120. והמשפחה. ודבר שני, היה פה איזה שידור שאני הקראתי ציוץ של מישהו, ציוץ פייק בטוויטר, ש... איקאה מחרימים את מכאן בגלל שאילן שילוח נכנס בחרדים, זה פייק, זה לא נכון. אז אנחנו מתנצלים בכל הדבר הזה. עליי, טעות שלי, בסדר? עליי. ג' עוברים לבוא... רגע, ג' תודה שהייתם איתנו. תודה לאיתמר פליישמן, ליותם זמרי, לדינה דיין ולאבי גרינצייג. תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו. אנחנו בשבוע הבא אני בחופשה, יחליפו אותי תותחים פה, אז שיהיו לכם הרבה מאוד ציפיות. דלת, אנחנו עוברים לבועז גולן עם האולפן הפתוח. בועז, איפה אתה הערב?